שלום וערב טוב לך, דוקטור גדעון רון. ערב טוב, שבת שלום. שבת שלום, דוקטור לרפואה סינית. תכיר את האורחים שלנו, ישראל קטורזה, עודד מנשה. עודד, אני מבינה שאתה שמח מאוד שיושב איתנו כאן. אומרים שאני היפוכונדר, אני בכלל היפוכונדר, אני פשוט חולה. מיד נדבר על זה. תשמע, גדעון, הוא חי... החיים שלו, הוא גר באמירים, שזה יישוב של אנשים... צמחונים, טבעונים. מגדלים ילדים בחיק הטבע, זה חשוב לכם שאתם בהיריון כולכם. ילדים צריכים טבע. תדעו לכם שילדים מתחברים לטבע בצורה בלתי אמצעית, וזה שהם גרים בעיר, אז לפחות פעם בשבוע... צריך לקחת אותם לטבע. איך אצלך, איך גדלו הילדים, יש, הבנתי, לכל אחד איזושהי ארוגה כזאת שהוא... כן, יש, אנחנו אוכלים ירקות אורגניים, אנחנו שותים מי מעיין בלבד, מעיין פרוד ליד אמירים, מים זקים פשוט מעולים. כן. אבל תדעו לכם, הטבעונות זה לא רק... זה חשוב, הורים צעירים, מוכיח, מוכיח, הילדים הרבה יותר בריאים דרך אגב. לא רואים אקמול ואין אנטיביוטיקה, הילדים בחיים לא קיבלו אנטיביוטיקה. וחיסונים. לא, חיסונים גם לא, okay. אבל לא הייתי ממליץ את זה להורים במשפחה בעיר. נורמלית, כי צריך המון מחויבות כן. לבריאות של הילדים כדי לא לחסן. די מעט חששות ופחדים, אבל התגברנו וזה בסדר. כן. מה שרציתי לומר שטבעונות זה לא רק אוכל. אצלנו טבעונות זה ללכת לישון בזמן. והכי הכי חשוב זה החיבוקים. תדעו לכם, באמת? אצלנו במשפחה למשל ילדים... ודאי, טבעונות זה מה שקשור לטבע, קשור לבריאות, לא רק אוכל. זה לא אוכלנות, זה טבעונות. אז כתוב זה גם אתה טבעוני. למה? בגלל זה אתה מחבק אותי כל הזמן. כל היום. והוא מנשק, זה עודד מנשק. דודה שלי טבעונית. כל חתונה שהולכים גונבת את העציץ מהשולחן. אתה יודעים, במשפחה רגילה למשל, אז הורים לא יוותרו על איזה ארוחה. אצלנו אפשר לוותר על אוכל, לא נוותר על חיבוק. אפרופו ויתור על אוכל, אתה כל כמה חודשים צם, נכון? ליום או יומיים. צום זה תהליך לרפואה מונעת ולריפוי מחלות. אתה שותה. שתיית מים, זה לא תענית, זה צום רפואי. כן, צום רפואי. מבוקר, בהחלט, ונחים, כי בעצם בטבע, זה אחד הדברים הכי מפוספסים אגב, אנחנו אחרי מלחמת העולם הראשונה עם הרעב ומלחמת העולם השנייה, אוכלים, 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 כל הזמן, וזה לא נכון. כשחולים צריכים להפסיק לאכול. כדי לתת למערכות בגוף לנוח. לגוף יש כוח ריפוי טבעי בעצם. וצריכים לתת לו לעבוד, במקום לעבוד על העיכול, שיעבוד על הריפוי. עכשיו, אתה מתעסק גם בדיקור, נכון? כן. מה קורה שאצלך, נגיד, אחד הילדים חולים? אז הוא אומר, אבא דקור אותי. ומזל שהמועצה להגנת הילד לא מסתובבת שם. אבא דקור אותי. איפה אתה דוקר אותו? תלוי במצב. לוקחים את הדופק, דיאגנוזה ברפואה סינית, עושים לפי הדופק, או ביד או ברגל. מחטים דקיקות, זה לא כואב. כן. תשמע, זו שיטה של 3,500 שנה. בתקופה האחרונה כואב לי פה, איפה אני צריך לתקור? תתפשט, נבדוק. תגיד לי, חזרה לילדים, איך שולחים את הילדים בבוקר לבית ספר? קודם כל עם חיבוק. אוקיי. וסנדוויץ' מקמח מלא, זאת אומרת, לחם מקמח מלא עם איזה ממרח צמחי, או אבוקדו, גם אתה, מתחת לפסטרמה בטח, אתה שם שם איזה ממרח צמחי. קם ב-4 בבוקר, ואני קם. אנחנו קמים גם, לא ב-4, ב-5, ועושים פרי שייק כל בוקר לילדים. זה בבלנדר, מיץ, אורגני כמובן, בננה ו... כמוך ישראל! ושקדים ותמרים ואיזה מיץ, הכל בבלנדר, אתה יודע, זה כיף, תבוא פעם. גם אתה עושה את זה לדורין? כן, אנחנו קמים, הבית ספר זה ב-8, ב-10:50 אנחנו קמים. כן. חותכים מהר את הפיתה, אם הגיע לפיתה, המילוי כבר בחוץ. אין, אנחנו... הפיתה מהמיקרו, את יודעת איך זה, לוקחים את זה מלמעלה, מהפריזר. מתקשה. אבל כשאמרו לי שעודד יהיה פה, ועודד באמת, הוא מודע לבריאות שלו, אז אני הבאתי לך משהו שזה נאמבר וואן בבריאות. מה זה? זה תוסף מזון כנראה הכי טוב שקיים היום בעולם, בשם אינטרה, וזה 23 צמחים. ביחד? ביחד, בוא, תטעם. זה מותר לחולי אולקוס? זה מבריא אולקוס, זה לא רק, זה מבריא הכל. זה מבריא הכל. את לא. אני לא היום. זה לא משקר או משהו, אוקיי? מה? לא, זה אומר אמת. לא, זה טעים, נכון? לא, זה אמת, זה לא משקר. שמעתי קודם, מי שטעם אמרו שזה נורא טעים. זה טעים, זה מאוד מתוק. זה כמו חינציה כזה, מה זה? טעם של תרמינדי. זה לא כמו חינציה, יש פה פולן ואלוברה וג'ינסנג וג'ינג'ר ואסטרוגולוס. זה לא שלשול או משהו. כל הדברים הנפלאים. למי שיש שלשול זה עוצר, לא באמת, זה הוליסטי לחלוטין, זה עושה את מה שהגוף צריך באותו רגע. אז תתאמו, תגידו אם זה טוב. לכן זה 23 צמחים, משפיעים על כל הגוף. לא, טעים. למולל קצת ככה. הוא כבר יש לו חלוש, יש אנדרסטאדי בהצגה? מליטור.
טעים, טעים. טעים, טעים. לא, אבל באמת, זה גם טעים וגם בריא. איזה דברים זה חשוב, לא, כי חשוב לי הבריאות, באמת. לא, באמת לא. לא, באמת חשוב לי הבריאות. לכולנו. אז אם חשוב לו, אז רגע, חשובה לי הבריאות. אנחנו רוצים גם לאכול משהו, נכון? אז בואו נעבור למנה הראשונה שלנו, אחרי שטעמתם את האפריטיף. זה האינטרה? כן, האינטרה. כן, זה האפריטיב. טלי? בואי, בואי תעזרי לי. כן, אני עוזרת לך כמובן. וואי, איזה יופי זה נראה. בוא נגיש את זה. הנה, תראו, איזה יופי. אז רגע, עודדי. זה משהו, יואו, זה אחלה. ובינה. אגב, אתם יודעים, אצל הסינים, עודד, כדאי שתדע, לטעמים יש כוח מסוים. לכל טעם... מהממת אני. אין דבר, זה בסדר. לכל טעם יש כוח. הבלוח מרכך, המתוק מעכב, המר מחזק. תודה רבה. ובסינים יודעים, לפי הטעמים של אנשים, איזה אזור בסינים באים. ויש להם גם שיר. הם אומרים, בצפון אוכלים מלוח, בדרום מתוק נחשב, במזרח חריף מרוח, וחמוץ במערב. והמריר, מה, נעלם? את המריר אוכלים כולם. כי הטעם המר... אני לא יודע שהלכים את זה, לכן זה להצגה. שים את זה מהרזמת. אתה בסין, בשנחאי שם. תתאמו, ואנחנו... זה של הטבעוני, ואיזה יופי. זה יותר צבעוני, יותר צבעוני. זה יותר טעים. אוכל הארדבים. אבל פתאום זה יותר טעים. הנה, אתם רואים? זה טעים מאוד. באמת טעים. הטעם של האינטרה עוד בפה, אבל זה טעים.